שמעתי שהם מביאים את משה פרץ. אבל למה דווקא ביום ספורט? שמעתי שהם מביאים את אביב גפן. תגיד, איפה חתונה של פקניה? באיזה בית על ים? בית על הים? ראיתי מהפעם שם. שמעתי שהגבעתרון מופיעים שם. כמה לתת להם? אם ככה עוד חודש הם יחזירו לנו. נטלה, תבדקי כמה הם שמו לנו באקסל. שמעתי שהקלה בדיאטה באוגוסט. שמעתי שהקלה לא אוכלת מינואר. שמעתי שהקלה נותנת לחתן לאכול מינואר. תבדוק באקסל כמה הם שמו לנו. מכיר אותו מכיתה א', עוד 200 שקל. נכנס לגבות אותו מזה. שמעת שהם מביאים את לבן הזוהרים? חתונה ביום חמישי, עוד 200 שקל. ביום הולדת שלי, כלבה. הוא הבן של מגי, כפול 6. זהו? ראית את הבת של הילה? זה לא כזה לבן, היא לא תשנא אותי, נכון? שמעתי שהוא הציע לניסויים בצניחה חופשית מכדור פורח, ואז הם צחו עם דולפינים והדולפין הביא לה את הטבעת. נועה, מה את אומרת? לבוא עם החולצה של סטארקראפט לחתונה? אז היה הימורים מי תהיה הבאה שתתחתן אצלנו בחבורה. בטוח אני מסיים כאן. וואי, אתה חושב שהם מגנטים? יואו, אני מה זה מקווה שיהיה מזרחית. אולי הלילה אני באה, סתם לרקוד ונצחק, נשתולל עד הבוקר. מאמי, חותכים מוקדם. מי מזמין לחתונה בלי חניה? מי? נראה לי שהם עושים את זה בשביל הגרין קארד. תחנה פה. זה נכים אבל! זיו, הייתי בטוחה שקוראים לו דובי. אני בחיים לא אמצא מישהו. אני בטוח מוצא רווקה נואשת שמה. לא אכלתי כבר יומיים, מתי מגיעים? וואי, אתה חושב שהכינו סרט לחתונה?